אהלן חברים, רציתי לעשות אתכם שיחה מקרוב. מה המצב? אתם מסתכלים על ברנש שנרפא ממחלת הקורונה. רוצה להגיד לכם שנראה לי שלכל אחד זה מגיע בצורה אחרת. אני לא יודע מאיפה נדבקתי, פשוט יום אחד הרגשתי לא טוב, היה לי שפעת, כמו שפעת. בדרך כלל שאני חולה, יש לי גם שקדים מתנפחים. לא התנפחו לי השקדים הפעם, היה לי חום של 37.5, חולשה, וקצת לא נעים, אבל אני לא חשבתי בכלל שיש לי קורונה. חשבתי שזה בדרך כלל, לקראת סוף הקיץ, אחרי איזה שנה, יש לי כמה ימים כזה שאני לא מרגיש כל כך טוב. חולשה כזאת. אבל זה בגלל שינוי מזג האוויר שהביא אותי לחשוב, שמלבדם אני עצוב גם בגללך. סתם, לא בגלל זה. אז זהו, אז פתאום הסתבר שיש לי קורונה, והייתי איזה שבוע בבית, או 10 ימים, אבל להגיד לכם שזה פפיל אותי, ממש ממש לא, אבל הבנתי שזה פוגע בכל אחד בצורה אחרת, אז כדאי להישמר, וגם מה שנראה לי שבסופו של דבר זה כמו מין שפעת, בסוף כולם יהיו חולים בזה, זה כמו, אני יודע מה, הבעברות שפעם היה... או, לא יודע, כל מיני שפעות, אנגינות כאלה. פגשתי מישהו שלא היה לו שפעת, פגשתי מישהו שלא היה לו אנגינה. אני אומר לעצמי, זה מילה שמחליפה אצלי המון המון דברים למי שלא מכיר אותי. מי שכן מכיר אותי יודע, אז אני אומר את זה בשביל מי שלא מכיר אותי. קפיש. כן, אולי, זה סוג של גם קפיש, זה סימן שאלה, זה מילת הצלחה. וכולי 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 וכולי. אז זהו, אני מאחל לכולנו חוגים, תודה. לא, אני עכשיו כבר בריא, אני ממש נקרא בריא. פשוט היה לי כמה ימים לפני איזה שבועיים, מראש השנה, ערב ראש השנה, אחרי זה ערב ראש השנה, איזה יום, יום שישי זה היה? שישי, שבת, ראשון עשיתי בדיקה לדעתי, שני קיבלתי את התוצאה, ואז אמרו לי שאני צריך להיות עוד 10 ימים בבית, שזה לא נקרא 10 ימי תשובה. ואתמול או שלשום קיבלתי הודעה ב-SMS שאני משוחרר ואני יכול ללכת לדרכי. אבל זהו, צריך לשמור, אין מה לעשות, אני אפילו שבאמת, אני כאילו רוב הזמן, אני פה בסטודיו שלי או באולפן, רוב היום אני בכלל לא רואה אנשים, רואה כאילו ממש מעט, אולי בסופר, אני לא רואה אנשים רוב היום, נדבקתי ואין לי מושג מאיפה אפילו. אז לא יודע, זה כאן, זה נמצא, זה מסביב. וזהו. שמרו על ההוראות, שמרו על ההנחיות. תשארו בבית. תלמדו לעשות מתכונים חדשים לעוגות. ותעבירו את הזמן בסבבה. אז זהו. אתם מוזמנים גם להיכנס לאתר היוטיוב שלי ולהקשיב לשירים שהקלטנו השנה. אתם מוזמנים להיכנס לג'ומבר פיינט גולד באינסטגרם, לראות רישומים וציורים שעשיתי לאחרונה. ובכלל, מי יודע, עכשיו חשבתי על האצי, אולי נעשה שם איזושהי חנות להדפסים, מה שנקרא, אז חברים, תשמרו על עצמכם, תהיו בריאים, וניפגש בהופעות, אינשאללה,